מתחצף ולא מכבה את המוסים. אין בעיה. בדיוק. אתה את החבילות שלך תזמין חברה להובלה, לא איתי. לא, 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 לא. לא רציתי הובלה ולא רציתי שום דבר. להעביר, נכון? לא, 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 תודה רבה, תודה רבה. חצוף. אל תדאג, זה יעלה. לא תגיע ענף. זה יעלה איפה שצריך. תעלה את זה איפה אתה רוצה, אתה גנב. הנה, תעלה את זה שאתה גנב. אני גנב. הנה, תכון הוא גנב. זה הכל, סע. אני גנב, כל הכבוד לך. חרדי עלק. חרדי? זה לא משנה, הכיפה, אתה גוי אתה. אני גוי? אני יותר יהודי ממך. אתה לא יהודי אתה. יותר יהודי ממך. אתה לא יהודי. יותר יהודי ממך. אתה מספר אולי לנפורי קרתא, אתה לא חרדי. אני, זה יהודי. גוי אתה. אני גוי. גוי אתה, קוראים אני רכן, אתה לא מרול בכלל. מה אתה אומר? מה אתה אומר? את החשבונות האלה, אתה לא תעשה איתי עכשיו. אתה גוי. תודה. אתה גוי אתה, אתה לא יהודי. תודה רבה. תודה רבה.